חברת ווטרג'ן פועלת בכל העולם ומספקת טכנולוגיה פורצת דרך ומוגנת פטנט להספקת מי שתייה המופקים מהאוויר. טכנולוגיית הג'יניוס החדשנית שלנו מפיקה מים טריים ישירות מהלחות שבאוויר. האוויר מהסביבה נשאב למערכת ייצור המים של ווטרג'ן, שם הוא מסונן מאבק וחלקיקי לכלוך. תהליך סינון ומינרליזציה ייחודי מאפשר להפיק מים טעימים, בריאים וטריים המאוחסנים במיכל מובנה. המוצרים של ווטרג'ן מציעים מגוון רחב של פתרונות ליישומים שונים, מים לבית ולמשרד, אספקת מים ליישובים, לבתי חולים וערים חכמות. המערכת של ווטרג'ן עצמאית ואינה תלויה בצינורות אספקת המים העירוניים ומציעה את הפתרון הטוב ביותר לייצור מים מהאטמוספירה. ווטרג'ן, יוצרים מים מהאוויר.